בני משפחת ויינרוט היקרים, כבוד נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות, כבוד שופט בית המשפט העליון פרופסור אלכס שטיין, שופטות ושופטים יקרים, מכובדיי כולם, אני מברך את הפקולטה למשפטים של הקריה האקדמית אונו על היוזמה להנציח, ובייחוד להנחיל, את מורשתו של מי שהיה אחד מעורכי הדין הטובים והמוערכים ביותר שידעה מערכת המשפט בישראל מאז ומעולם, עורך הדין דוקטור יעקב ויינרוט, איש מופת וסגולה, זכרו לברכה. דוקטור ויינרוט היה עילוי משפטי וליטיגטור בחסד עליון, אבל לא רק בגלל ידיעותיו בחוק ומשפט, אלא בייחוד משום שהיה איש אשכולות שידיעותיו הפליגו הרבה מעבר לעולם המשפט ומשום שידע לזהות את הבעיות המשפטיות שהובאו לפתחו בצורה מדויקת ולהבחין היטב בין עיקר וטפל תוך שתמיד היה אוהב אדם. מסירותו למקצוע עריכת הדין הייתה עבורו ערך עליון בדרכו לחתירה לצדק. מסירות שהניעה אותו להמשיך ולהופיע בהיכלי המשפט גם כשחלה במחלה הארורה. מסירותו צריכה לשמש אות ומופת לכל אדם. בעידן שמקדש התלהמות, שלמרבה הצער חלחלה גם לשיח המשפטי, עלינו לשאת עינינו לעורכי דין כדוגמת דוקטור ויינרוט, שהראו כי ניתן לעשות ליטיגציה מופתית גם בדרך ארץ ובהקפדה על שיח מתורבת. וגם כשסינגר במשפטים גדולים ומתוקשרים הקפיד לא להתלהם ולא לתקוף את עצם קיומם של מערכות אכיפת החוק והמשפט ושם מפתחו בבית המשפט. דרך זו עלינו לקדש מערכות אכיפת החוק אינן חפות מקשלים ובוודאי שאינן חפות מביקורת, אך אל לנו לפגוע בלג, בלגיטימציה של מערכת אכיפת החוק ועלינו לשמור על מערכות אלה ועל בתי המשפט מכל משמר. בהמשך הערב יתקיים כאן מושב שיעסוק בסדר הדין האזרחי, וכמו שהנכם בוודאי יודעים, לשכת עורכי הדין עמדה חוצץ כנגד הכוונה להכיל כבר בפברואר הקרוב את תקנות צד החדשות, שעלולות היו, לטעמנו, בכל הכבוד, לפגוע באזרחי מדינת ישראל. בינתיים הוקפאו כניסתן לתוקף כדי לאפשר למערכת כולה לחשב את דרכה מחדש. אני סמוך ובטוח שהוועדה המיוחדת בראשותו של שופט בית המשפט העליון, כבוד השופט יצחק עמית, תקשיב בלב פתוח ובנפש חפצה ותוציא לדרך את התקנות כבר בספטמבר הבא בצורה שוויונית יותר וצודקת יותר. יהיה זכרו של דוקטור ויינרוט נצור בליבנו לעד שאלה כולם המשך ערב פורה תודה